הצבע האדום חזר לעיתונות היומית בשבוע האחרון עם כותרות דרמטיות כמו בדם קר, טרור ללא גבולות, מאבדים שליטה ומדינה במלכוד. עיתונות שפונה לרגש ומעצימה את פעולות הטרור שמטרתן להטיל אימה. יש גם מי ששמו את הדברים בפרופורציה ומילאו את תפקידם העיתונאי, לדווח על הפרטים. מדיניות הממשלה ותגובתה לאירועים האחרונים ממשיכה ללבות את האש ואת המתיחות בין יהודים לערבים בישראל. השבוע החל בשביתה של האוכלוסייה הערבית בתגובה להריגת חיר חמדן על ידי כוח משטרתי בכפר קנה הסמוך לנצרת. הפגנות מחאה התקיימו ברחבי הארץ כשברקע מהדהדים שוב אירועי אוקטובר 2000 בהם נהרגו 13 אזרחים ערבים מאש המשטרה וכזכור אף שוטר לא עומד לדין. כל עוד לא יימצא פתרון משמעותי ומהותי שמתחיל בממשלת ישראל, לא ישתנה כלום. אנחנו נמשיך להפגין. מאז אוקטובר 2000, הבנים שלנו נרצחים כל יום. אף רוצח לא הועמד לדין, ומדובר במשטרת ישראל שרצחות אותם נערים. התחלנו עם 13 פלסטינים וזה ממשיך, ואתמול גם התרחש. קרה בכפר קנה, מחר יהיה בכפר שלי. אם לא נעשה משהו, אז כלום לא ישתנה, במיוחד כשמדובר בצמרת הממשלה, בשרי הממשלה, כמו בנט, אהרונוביץ', יעלון וכולם. המשך ישיר של מה שאהרונוביץ' אמר רק לפני כמה ימים. כמה ימים אחר כך השוטרים שלו פשוט מילאו פקודה ורוצים. הוציאו להורג על ידי ירי בגב צעיר פלסטיני שלא היווה סכנה לחייהם. מספר ימים קודם לכן התקיימה הפגנה מול ביתו של ראש עיריית ירושלים ניר ברקת במחאה על הענישה הקולקטיבית כלפי תושבי ירושלים המזרחית והמדיניות המפלה בה נוקטת העירייה. ההפגנה כאן היום בעצם היא כתגובה למדיניות של ניר ברקת של אלימות ברוטלית קולקטיבית כנגד פלסטינים בירושלים המזרחית, מדיניות שפשוט לא משרתת את הביטחון של העיר. עכשיו, לא מדובר בזה שהולכים וחוקרים את המשפחה של הבן אדם שביצע את הדריסה, אלא פשוט יש שם בין 60 ל-80 אלף אנשים, בואו נציף אותם בגז מדמיע כי הם פלסטינים והם כולם אשמים. הילדים צריכים ללמוד בשני מחזורים, בבוקר ובערב. מדובר במצב שיש מחסור של 10,000 דירות לפלסטינים, שהעירייה מסרבת לבנות אותו, ולכן התושבים עוזבים את העיר והולכים למחנה הפליטים של הפת. דוגמה שממחישה את אווירת הגזענות בין יהודים לערבים, פגשנו באוטובוס אגד שנסע מתל אביב לירושלים. נוסעים דרשו מהנהג לבצע חיפוש בתיק של אחת הנוסעות שזוהתה על ידם כערבייה. המצלמה שלנו בהחלט מתנה את מה שיכול היה להתפתח לאירוע אלים יותר. אותי שאף אחד לא יפתח את התיק שלי. אם שוטר בא לפה עם רישיון, אז אני מסכימה. אם אין לך רישיון, אז זה דברים אישיים, אני לא מבטרת לאף אחד שיבדוק. אם אתה לא מרגיש בטוח, בבקשה, הנה שיעצור ותראה. אם אתה לא מרגיש בביטחון, תזמין משטרה. אם אתה לא מרגיש ביטחון, אז תפתחתי. אין לי שום... חשוד? מה זאת אומרת חשוד? תסביר לי מה זאת אומרת חשוד. חשוד מטבחת שלי, זה מה שחשוד אותך? אז תראה, אז אתה חושב, תראה. זה לא משהו אישי, זה דבר חשוד. זה מאוד מעליב. אני אזרחית פה, כמוך, כמוך. אני לגמרי לא. אין אדם שנמצא באוטובוס. אני חושב, זה מה שאני גם הייתי עושה, הייתי נעלב כמוך, וואלה, זה האמת, הייתי נפגע, אבל אני חושב שמה שנכון לעשות, לא ממקום של כוח, אלא ממקום של להבין את המצב, זה פשוט להראות שאין שום דבר, אין שום איום.